נעבור לצילה היקרה. צילה, מה נשמע? עדי, אולי אתה תציג את צילה? אין לי בעיה להציג את צילה, בכיף. צילה, איך את? וואי, מתרגשת כל כך, ושמחה ומאושרת. כן. כן, טוב, את, מה שאני יכול להגיד עלייך, אני שיש אוסיף לך- אחרי זה את הדברים. טוב, יש לך את היכולת תמיד להביא אור לחדר, תמיד עם החיוך הגדול שלך. למי שלא מכיר אותך, אז את מפתחת או פיתחת את מודל מלכה לחוסן רגשי ותודעתי, מנטורית ומנחת מסעות ריפוי וצמיחה, מלווה נשים מתוך אמונה באור ובכוחות החיים, וגם יש לך עוד כל מיני הפתעות בכובע, אני לא יודע אם להגיד אותם או לתת לאנשים לראות, אני לא יודע מה אנחנו הולכים לראות, אז... שם ההרצאה זה איך מכניסים אור במציאות חשוכה, 4 מפתחות לחוסן רגשי ותודעתי, שמבוסס על מודל מלכה, סיפורים, מחשבות שלא מקדמים אותם, איך לשחרר אותם בעדינות, באהבה, כדי לפנות מקום לאור, לשמחה, לחוסן. במה שלך, צילה, איזה כיף. כלומר שאני ממש התחברתי לכל ההרצאות המאלפות הקודמות, ומתחברת לדברים, וברשותכם, אני רוצה להתחיל בסיפור אמיתי מהלב שלי אליכם, דרך דמות תיאטרלית של סבתא מסעודה. אז ליה, באחת ההזעקות הראשונות ברמת הגולן, במלחמה של עם קלבי, הבן שלי ואשתו ו4 הנכדים המתוקים שלי עברו לגור אצלנו, היה להם בבית ממ"ד. ואני שרה ורוקדית ומספרת בדיחות, אתם יודעים, קצת להקליל את המצב. ואני רואה את הנכדה שלי בכיתה ה' כפרה עליה, יושבת מקובצת עם מבט מבוהל. חיבקתי אותה והיא לחשה, סבתא, מתי זה ייגמר? האמת, לא הייתה לי תשובה, וגם עכשיו אין לי. מה שכן יש לי? כלים לחוסן. כלים שאני רוצה להעניק לכם באמת מכל הלב. איווה? אז אני צילה יהודה, בצליה. מעבר למה שהדי אמר ועדן אמרה, אז אני אימא ל7 בנים מגויסים במלחמת חרבות ברזל ובת שירות לאומי. ואני סבתא ל16 נכדים, בן פורת יוסף. מעניקה לכם היום 2 מתנות. אז בואו נתחיל עם המתנה הראשונה. אחד הכלים החשובים שאני רוצה לתת לכם מכל הלב, הוא סרטון מיוחד שהכנתי להורים ותלמידים בתקופת הקורונה, אבל הוא רלוונטי מאוד גם עכשיו. הסרטון מציג בצורה תיאטרלית וידידותית את מודל גשר מאחד, 7 ערוצי התמודדות במצבי לחץ שפיתח פרופסור מולי לעד, גוף, שכל, רגש, משפחה, אמונה, חברה ודמיון. כל אחד מאיתנו מתמודד אחרת, ומה שעובד לי לא בהכרח עובד לאחר. המתנה הזו תעזור לכם ולסובבים אתכם לזהות את ערוץ ההתמודדות שלכם במצבי לחץ. מוזמנים לצפות, לשתף, לשאול, אני כאן תמיד בשבילכם. והכלי השני, שאני אוהבת אותו מאוד, מודל מלכה. פיתחתי אותו בזכות מסע חיים מאתגר. אציין רק את האחרונים, זה התמודדות עם 5 אובדנים, ולאחרונה ניסיתי אותו עם מחלת סרטן. תודה לאל, זכיתי לריפוי הוליסטי. המודל כולל בתוכו 4 מפתחות. כל מפתח זו שדה בפני עצמה. אז כעת אתן נגיעה קטנה מתוך ים של מידע ותהליכי עומק שאנחנו עוברים בסדנאות מלכה. אז נתחיל עם האות מ', המוח. אז איוב, לאחר שאיבד את כל רכושו וכל ילדיו מתו, אמר, כאשר יגורתי בא לי. כלומר, ממה שפחדתי זה בסוף הגיע אליי. כלומר, המציאות שלנו היא תוצר של הפחדים, תוצר של המחשבות, האמונות, הפרדיגמות. גם דוקטור ג'ו דיספנזה כותב בספרו, לשבור את ההרגל להיות עצמכם, כאשר אנחנו חוזרים שוב ושוב על אותה מחשבה, או חווים שוב ושוב את אותו רגש, המוח שלנו יוצר קשרים חדשים בין תאי העצם, הנוירונים, והקשרים האלה מתחזקים ככל שהמחשבה או הרגש חוזרים על עצמם.
במילים אחרות, המוח מתרגל לדפוס חדש ומאמץ אותו. זה מה שנקרא במדעי המוח עיקרון הנוירופלסטיות. זה היכולת של המוח לשנות את עצמו בהתאם למה שאנחנו חושבים ומרגישים. המוח הגמיש, הנה דוגמה טריה. הייתי אמורה להתחיל מחזור ראשון של ריטריט ביחידות האירוח שלנו ברמת הגולן, לתהליכי שינוי, ריפוי וצמיחה, המסע באוריה. ואז פרצה מלחמת עם כלבי. אז במקום להרגיש קורבן ולהתייסר, בחרתי לומר תודה, ולומר, זה הכי מדויק ונכון, ויש לי מספיק זמן לשווק מחזורים נוספים. אז מכאן נעבור לאות השנייה, במודל האות למד, לב. כבר לפני מאות שנים, חכמינו ידעו, הלבבות ישכילו בנעלם, אם לאהוב או לשנוא. ללב יש חוכמה נעלמת, חוכמה שמבינה תדרים. את זה גם המדע כבר הוכיח. גם בספרו של דוקטור ג'ורג' דיספנזה, הוא מראה שהלב במצב של שמחה יוצר שדה אלקטרומגנטי, קוהרנטי, שמשפיע על המוח והגוף. וגם מחקרי לב מוכיחים שתדר הלב שלנו משנה את הכימיה בגוף, וזה משפיע על הבריאות והחוסן שלנו. זה משפיע בעצם על כל הסביבה שלנו. כמו שנאמר, איזהו עשיר, השמח בחלקו. גם יש מחקר באוניברסיטת הווארד, שמראה שמודעות להכרת תודה, מעלה את רמות הדופמין והסרוטונין במוח, אלה הורמוני שמחה, ומגביר את החוסן הנפשי. גם הבעל שם טוב אומר, שתודה היא כלי שמושך שפע. במקום שהמחשבה של תודה נמצאת, שם השכינה שורה. אדם שמרגיל את עצמו לראות את הטוב ולהודות, מושך לעצמו, סייעתא דשמיא, קרי ניסים. ונעבור לאות השלישית במודל, כוח הדיבור. המשפט מוות וחיים ביד הלשון מוכר לכם. למילים שלנו יש כוח לברוא מציאות, או לצערנו גם לפגוע בה. זה עד כדי כך שכל מילה חיובית בוראת מלאך טוב, ומילה שלילית כבר מובן לכם. לואיז היי, מחלוצות תנועת החשיבה החיובית והריפוי באמצעות מילים, אומרת, כל מילה שאנחנו אומרים היא הצהרה. הצהרות חיוביות הן נקודת ההתחלה לשינוי. גם טוני רובינס, מנטור בינלאומי, אומר, המילים שאנחנו בוחרים הן הדלק לרגשות שלנו, הן מחזקות או מחלישות אותנו בכל רגע. אוצר המילים הרגשי שלנו משנה את רמות האנרגיה והחוסן שלנו. דוקטור אימוטו, חוקר יפני שביצע ניסויים על מבנה כבישי מים, הראה איך מילים, כוונה ומחשבות משפיעות על צורת הכבישים, עד כדי כך שנוצרים במים מילים חיוביות יוצרות כבישי מים יפים והרמוניים, בעוד מילים שליליות יוצרות מבנים מעוותים. תראו עד כדי כך. והאות האחרונה הכי משמעותית במודל היא האות ה', האמונה, האמונה בעצמנו ובכוח עליון. בתהילים כתוב, הבוטח בהשם חסד יסובבנו. כלומר, כשאדם בוטח הוא מתחבר לאנרגיה של אור אינסוף, וזוכה לראות חסדים, ובמילה פשוטה, ניסים. יש מחקר פסיכולוגי משנת 2022, שהראה שאמונה ביכולת ההתמודדות העצמית שלנו, יוצרת חוסן נפשי גבוה יותר, פחות חרדה, שיפור הבריאות הפיזית. ג'ו ויטלי ודוקטור הולן, משיטת הפונופונו, מי שמכיר, אומר, אנחנו יכולים לאפשר לניסים לקרות, כאשר אנחנו משחררים שליטה, ומפקידים את העניינים בידיו של הכוח העליון. התפקיד שלנו הוא לנקות את המחשבות המקבילות, ולאפשר לאלוהות לפעול. זה לא המילים שלי, זה המילים שלו. הוא גוי, כן? גם נפוליאון היל בספרו חשוב והתעשר אמר, האדם שיכול להאמין בעצמו, ובכוחו של האינסוף, שהוא חלק ממנו, ימצא שהמגבלות היחידות הן אלה שהוא שם לעצמו, כן? אז כל אתגר בחיים הוא הזמנה. הזמנה לראות את הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, ולספר אותו אחרת. הזמנה לשאול את הלב, מה מרגיש לי עכשיו? איך אני יכולה להעלות את התדר? הזמנה לבחור מילה, מנטרה, שתאיר לי את הדרך. וכשהלב נינוח, כשהאמונה ממלאת אותי,
אני זוכרת שהנשמה שלי בחרה את המסע הנשמתי הזה, ואני לא לבד. יש את הבורא, היקום, הבריאה, אור אינסוף, לא משנה איך שתקראו לזה. אז ברשותכם, כבר שירן התחילה עם מדיטציה מדהימה, ואני גם רוצה לעשות איתכם מדיטציה ייחודית לפי מודל מלכה. קיצרתי אותה, אבל עדיין היא עוצמתית מאוד. אז אני רוצה, אדי, אתה יכול לשתף לנו מוזיקה? אני חושבת אם זה מסתדר? זה מסתדר? נשים לנו את אני אשים משהו. אני שלחתי לך איזשהו קישור, אני אשמח אם זה יהיה קישור, אז אם לא, לא משנה. כל קישור מדיטציה, גם הקישור של, גם המדיטציה ששירן עשתה, המנגינה הזאת היא מעולה. בינתיים, בואו תשבו נינוחים, עצמו את העיניים, ברכות, והמנגינה לאט לאט תיכנס ותשתלב. קחו נשימה עמוקה דרך האף, ושחררו באיטיות דרך הפה. בשאיפה דמיינו אור רך נכנס ישירות ללב שלכם. ובנשיפה שחררו כל מה שמכביד ולא משרת אתכם יותר. בכל שאיפה אור, בכל נשיפה שחרור, ריפוי. שימו לב איך הגוף לאט לאט כבד ורפוא. תנו לעצמכם להרגיש את האור ממלא את הלב ומתפשט בחדרי הלב שלכם. זה מסע הנשמה שלכם. אפשרו לעצמכם את השינוי. חזרו אחריי. אני מסכימה, לשחרר ממני כל מה שלא משרת אותי, כל מה שחוסם אותי, זה חלק מהריפוי שלי. המשיכו לנשום. ובחמלה וללא שיפוט, שאלו את עצמכם, איזו מחשבה מגבילה עולה בי עכשיו? הביטו בה. אין צורך להילחם. דמיינו את המחשבה כענן אפור. תגידו לה, תודה לך. תודה ששירת אותי עד היום. ומעתה אין לי צורך בך. אני משחררת אותך לשלום. אם המחשבה מתקשה לעזוב, דמיינו את האור ממיס את הענן האפור. הניחו יד על הלב. חייכו. בכל שאיפה האור בלב מתרחב. בכל נשיפה הלב מתמלא. חמלה לעצמכם. שחררו כל מועקה שמפריעה. והרגישו את הלב. הלב היקר שלכם. הלב האהוב שלכם. משוחרר. רגוע. שלם. תנו לאור להתפשט בכל הגוף ובכל איבר ואיבר בגופכם. שאלו את הלב,
מה אתה רוצה לומר לי? מה מרגיש לי עכשיו? על מה אני יכולה להודות? כדי להקל, חפשו זיכרון משמח. רגע טוב. הודו עליו בלב שמח. תנו לרגש להמשיך ולהתרחב. חייכו. קחו נשימה עמוקה והמשיכו להתמלא באור רך ונעים. בחרו מילה אחת, מילה שתהיה המגדלור שלכם, כמו עוגן, שלווה, ביטחון, שפע, אהבה, חוסן, אור, אמונה, וכל מילה שתבחרו. בכל שאיפה, המילה נכנסת פנימה עם האור. בכל נשיפה, המילה נשלחת אל העולם כולו. תנו למילה הזו להיות שיר בלב שלכם, כך שהיא תהדהד מהלב החוצה. כדי לתת למילה תוקף, נוסיף משפט עוקף מיינדסט. מרגע לרגע, מדקה לדקה, מיום ליום. תגידו את המילה שבחרתם. היא נכנסת לחיי יותר ויותר. קחו נשימה עמוקה ואמרו תודה. מרגע לרגע, מדקה לדקה, מיום ליום. המילה שלכם נכנסת לחיי יותר ויותר. נשימה עמוקה, אמרו תודה. קחו עוד נשימה עמוקה ותנו למילה להאיר בתוככם. שו עם המילה ותנו לה להדהד בלב. דמיינו שאתם עטופים באור גדול, אור עדין, אור אינסופי. האור מתפשט וגדל. האור עוטף אתכם, את המשפחה, הבית, החברים, את כל עם ישראל. האור מתפשט עוד ועוד בגופכם, ויוצא החוצה, ומתחבר לאור אינסוף, לאור הבראשיתי. המסע הזה הוא המסע הנשמתי שלכם. לחשו בשקט. אני מסוגל, אני מסוגלת לעבור כל אתגר. אני לא לבד. בכל נשימה תרגישו את החיבור שלכם לאור, לבריאה, לבורא, לאור אינסוף. תנו לנשמה לנוח וחבקו את עצמכם. חייכו ותגידו תודה. לסיום, קחו נשימה עמוקה
הרגישו את הגוף. הניעו בעדינות אצבעות, ידיים, רגליים. וכשהלב יהיה נכון, פיקחו את העיניים, וקחו איתכם את המילה, את האור, את הכוונה ליום שלכם. זכרו, החוסן האמיתי נבנה משילוב, מוח, מה שאתם מספרים לעצמכם, לב, מה שאתם מרגישים, וכוח הדיבור זה מה שאתם אומרים, ואמונה במה שאתם ובמי שאתם בוטחים. זה מה שיוצר את המציאות שלכם. זה מה שמשנה את המחשבה, את תדרי השמחה בלב. זה מה שמוביל אתכם במסע הנשמתי הכי מדויק לכם. החוסן שלכם הוא מערכת, וכל מפתח חיוני, והשילוב יוצר את הכתר. הראיה כבר אמר, מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, וככל שנעיר, המציאות שלנו תשתנה. שיתוף קצר, מים סיפורים שיש לי. כשגילו לי את הסרטן, באותו יום רציתי לקנות את הספר, המסע להחלמה מסרטן. לא היה בסטימצקי. יומיים אחרי, קיבלתי אותו במתנה. וביום של הניתוח הבטחתי לילדים שלי שהיו במתח גדול מאוד, שאשלח להם סרטון שאני שרה, השם יתברך, תמיד אוהב אותי, כדי להעביר להם את האנרגיה החיובית שלי, כי הם היו במתח גדול, והגיעו אליי שני ליצנים, ונכנסו עם השיר הזה. אז זכרו, האמונה היא האור שמאיר את הדרך באפלה. זה מודל מלכה, וזה הכתר של החוסן. אשמח שתרשמו בצ'אט לאיזה מפתח התחברתם ממודל מלכה, כדי להאיר את היום שלכם. וקחו לכם את הזמן, כל יום תבחרו מפתח אחד, ותאירו בו את היום שלכם. רק אל תשכחו לשתף אותי בניסים שתפגשו במסע הנשמה שלכם. כי בזמן הקצר קיבלתם טעימה קטנה מ4 מפתחות שיכניסו למציאות בחייכם אור גם כשחשוך ומאתגר. בסדנאות ובריטריטים אני מלווה ברמת הגולן, ואנחנו צוללים יחד לתוך תהליך עומק מדויק וקצר וממוקד, כזה שמחולל שינוי אמיתי בחיים. ובמסע הזה אנחנו לא רק מדברות על המוח, על הלב, על כוח הדיבור והאמונה, אלא חוות אותן, עובדות איתן ומשנות דפוסים מהשורש. זו חוויה מעולה, צילה. תודה רבה רבה. שתי שורות אחרונות, ומשאירה חותם ומאפשרת לנשים לשוב הביתה עם כלים, עם שקט בלב, וכוח אמיתי לצעוד בדרך שלהם. תודה רבה, ותודה על ההקשבה הענקית והלב הפתוח. זה פשוט המקום הזה של הנתינה, הוא כל כך נמצא בנו, וצילה ככה, אני אומרת, זה סוג של עקשנות טובה כזאת. אני רגע רוצה לתת את הדבר הזה, ובאמת לא יכולתי אפילו, לא ניסיתי אפילו. תודה, צילה. תודה לכם. צילה, את מוזמנת אם את רוצה לרשום אחרי זה בצ'אט, את הראשי תיבות עוד הפעם, שאנשים ידעו את מה שאמרת עכשיו, כי לא יודע אם כולם קלטו בדיוק את הכל, בסדר? אז אני חושב שזה יכול להיות זה. תודה רבה, אוהבים אותך, תקראי מה כותבים לך פה, על כל התגובות הטובות, איזה כיף לראות את זה, איזה אלופה, וואו.